אז 3 טיפים חשובים ממני באהבה להילחם ביוקר המחיה. תעקבו, תשתפו. דבר ראשון, לבדוק את המשכנתה, דבר שיבדוק את הביטוחים, רק על המשכנתה והביטוחים. עשרות ומאות אלפי שקלים שאנחנו חוסכים ללקוחות שלנו, כסף שבמקום שישאר לכם, לילדים שלכם, הולך לבנקים וחברות הביטוח. דבר שלישי, משלמים על הלוואות, פריים פלוס 4, על מינוסים ממוצע של 12% לשנה, פריים פלוס 4, שזה הממוצע, זה 10% לשנה, זה ארגזים של כסף שהולך לפח. אפשר לקבל בייחוד הלוואות למשכנתה, פריים מינוס 1, זה 5% לשנה, פריים מינוס חצי על 150,000 שקל, סביבת החזרים על 150,000 שקל, של 1,260 שקל בערך. על 100,000 שקל אפשר לקבל פריים מינוס 1 בסביבת החזר של 930 שקל. הבדל שמיים וארץ. אז גם לחסוך במשכנתה, גם בביטוחים, גם בהלוואות. תמשיכו לעקוב, תשתפו, מצווה גדולה.